אך, דמוקרטיה, דמוקרטיה, אין על דמוקרטיה. שלטון אמיתי של העם, אנחנו מצביעים בבחירות, אנחנו בוחרים את המנהיגים שלנו, אתם יודעים, כל 4 שנים, או בכל פעם שהנסיבות הפוליטיות תקופות את זה עלינו, מצביעים ובוחרים. אבל לפעמים צריך לעזור לדמוקרטיה, כי כבר כמה שנים שהדמוקרטיה שלנו תקועה, מחליטה כל פעם אותו דבר, ביבי, ביבי, ועוד פעם ביבי. כדי לעזור לדמוקרטיה צריך מישהו שמבין בדמוקרטיה. אתה לא תצליח להחזיק 10 שנים ו-12 שנה את אותה רמה של מחויבות ושל להט ושל אכפתיות. ראש הממשלה, מה שלא עשה ב4 קדנציות, כבר לא יעשה לעולם. ואתם יודעים את זה ואנחנו יודעים את זה. וזה לא אישי נגדו, זה המצב, זה היה נכון לכל ראש ממשלה אחר. מימין, משמאל או מן המרכז. נסביר. לפיד מציע חוק לפיו תוגבל כהונת ראש ממשלה לשתי קדנציות בלבד. היה טוב, היה מצוין, הציבור רוצה, לא, שתי קדנציות והביתה. מגדלור הדמוקרטיה שנתן לנו היום מאורו הגדול, גם העיר חלק אפלולי בזיכרוננו, ושלח אותנו להדליק את האור בארכיון. הנה פרסום בעיתון הארץ מפברואר 2016, לפיד העריך בחשאי את כהונתו כיושב ראש יש עתיד בכעשור. הערכת הכהונה בוצעה בחשאי וללא פרסום פומבי בשני שלבים. הראשון, בינואר 2014, אז הוא ערכה כהונתו עד סוף הקדנציה הבאה, כלומר עד סוף הכנסת ה-21, והפעם השנייה הייתה לפני חודשים אחדים, כאשר לפיד שב והעריך את כהונתו בקדנציה נוספת, אבל בהסכמת מוסדות המפלגה. זה היה בעיתון, שפשפנו את העיניים כלא מאמינים, ורצנו לחפש את התקנון של מפלגת יש עתיד לברר כצעקתה. אז כצעקתה ועוד איזה צעקתה. הנה סעיף 56 בתקנון, היושב ראש המייסד יכהן עד תום תקופת כהונתה של הכנסת ה-22. נעזור לכם עם השנים, זה יוצא 2027, אבל חכו חכו, או עד שיודיע על פרישה מתפקידו, או עד שיבצר ממנו לכהן כיושב ראש המפלגה לפי המוקדם מביניהם. כמו שכבר אמרנו, כדי לעזור לדמוקרטיה צריך מישהו שמבין בדמוקרטיה. עבר יותר מדי זמן מהפעם האחרונה שהחלפנו באמת הנהגה. הגיע הזמן להחליף את המערכת הפוליטית. כל 8 שנים הפוליטיקה הישנה צריכה לזוז הצידה ולפנות מקום לפוליטיקה החדשה. תודה רבה. טוב, אז עד שלפיד יעדכן את התוכנה שלנו ונזוז הצידה, ובדרך יבדוק גם מה קורה עם התוכנה שלו, אולי שותפתו להצעת החוק הזאת להגבלת כהונה של ראש ממשלה תצליח להסביר לנו את ההצעה הזאת בעזרת איזשהו דימוי משכנע? ולכן הכוח צריך להתחלק. עכשיו, בשביל זה עושות ועושים מדי פעם בחירות, בשביל שנחליף, כמו גרביים, שלא יעלו פטריות, שלא יהיו דלקות, שלא יסריח. זה האמת די בסיסי. גרביים, זה די בסיסי. ותודו שאם עד עכשיו לפיד לא שכנע, אז אחרי ההסבר הזה של מיכאלי, קנינו את זה. עכשיו רק נשאר להסביר ללפיד עוד עניין אחד קטן עם הגרביים. במקרה הזה צריך להחליט, או גרב ימין או גרב שמאל.